רגע, בת כמה את? 8. אז זה באמת איפה אתם גרים עם הלדת? איפה אנחנו גרים? שוהם. שוהם וגני תקווה. שוהם וגני תקווה. אם הייתי רוצה את ה-IP שלנו אנחנו יכולים להביא לך נ"צ איזה הכל. באסה, אתם אפילו לא דקה קרובים אליי. למה אתה רוצה שנבוא אלייך? כן? שנינו? לא, לא, לא. זה לא, למה, מאיפה את? אני מרעננה. רעננה זה טוב. מה? מה יש שם בתמונה למעלה? מה זה? מה איפה, קורה? שם? איפה? שם? עכשיו תורנו. לא, לא. שמעת? הוא שאל... לא, אני לא שאל. הוא שאל מי נראה... די. הוא שאל מי נראה יותר טוב לא, מאיתנו. הוא סתם שואל. או. לא אתה בחלל לא. מי זה? את מי את... דומה לנבלה. על מי את מדברת?